מה שאני נוגע פה זה הבטונדות, זה הגדר של התלמוד תורה. הסיבה שזה בטון זה כדי למנוע ירי מהצד הזה, שזה הגדר ביטחון של היישוב. הבעיה היחידה שאנחנו מאוד מפחדים ממנו זה שמישהו יתאפס מעל הגדר וייכנס אל תוך המוסד, שזה עניין של פחות מדקה. דוד זינגר מאוד אכפת לו מהנושא הבטיחות פה ביישוב ובבית ספר בכלל. הוא תרם פה מצלמות, אם רואים אותם מעלינו, והוא תרם פה גם נשקים למורים. דוד זינגר מטרתו היא שלא יקרה עוד כניסות של מחבלים כמו מה שהיה באיתמר ובכל מיני מקומות אחרים, גם לעמנואל. It really was David who inspired us. Always said to him, Rabbi Cohen, if God forbid something would happen, you never would forgive yourself. And it's really true. It was difficult to understand, but as time has gone on, I really greatly appreciate the support he's given. He's a Jew that really takes the security of Israel, the Jewish people, very seriously, and it's a very worthy cause, and please support him. בעצם בזכות דוד זינגר יש היום 3 מלמדים עם נשק, יש לנו מצלמות אבטחה בתוך התלמוד תורה. אחרי שהוצאנו את רישיון הנשק, דוד זינגר בעצם הלך איתי למשרד הפנים. במשרד הפנים, הפתעתי, אשתו מוציאה את הנשק האישי שלה ומעבירה אותה לבעלותי. אמר לי, היות ואין כסף כעת לעמותה לשלם הנשקים, לכן אני מעדיף שיהיה נשק בתלמוד תורה מאשר שיהיה אצלי את הנשק בבית, וקח את הנשק של אשתי. לצערנו אנחנו נמצאים באזור עימות בשומרון, מוקפים ביישובים של תושבים עוינים, ולכן אנחנו זקוקים באמת לאבטחה מוגברת. אם זה, יש לנו שומר, אם זה מצלמות אבטחה, אם זה תדריכי אבטחה שאנחנו עוברים לעתים קרובות. אנחנו באמת רוצים מאוד להודות לתורמים, על המצלמות שנתרמו לנו לגן. אנחנו מרגישים קצת יותר תחושה של ביטחון שצופים בנו, רואים אותנו.